אני הגעתי מאוחר לנמל, אני הגעתי בגיל מתקדם לנמל ולא הכרתי את ההוואי, וביום שנכנסתי לנמל הרגשתי פתאום שייכות למקום. אני מסוג האנשים שההסתדרות ליוותה אותי וליוויתי אותה מהיום הראשון בנמל. ההסתדרות מבחינתי זה ההורים שלנו. הרבה חבר'ה פה בנו פה את הבתים וגידלו ילדים. אני לא חושב שהייתי רוצה וחושב לקבל מקום עבודה יותר בטוח ויותר חזק כמו נמל אשדוד. ההסתדרות בשבילי זה בית, ההסתדרות בשבילי היא עוגן, וההסתדרות בשבילי זה מצפן. בכל תנאי העבודה הטובים שיש לנו פה, יש יד להסתדרות בעניין. ההסתדרות, אם לא הייתה ועושה הסכמים בנמל, נמל אשדוד לא היה נמל אשדוד. אנחנו צריכים להיות כולנו מאוחדים אחרי ההסתדרות. תשמע, אני עוד צעיר, כן, בנמל. אבל אני יודע שההסתדרות מלווה את הנמל פה כבר עשרות שנים. ובמעט זמן שאני נמצא פה, אני גם מרגיש אותה. מה שמקבל הנמל, אף גוף לא יכול להשיג את זה. אם זה תשתיות, אם זה הגנה על העובדים, אם זה הגנה על דור ב', שכר הוגן. אני מאוד אוהב את העבודה. הנמל הוא הכל. הוא הבית, הוא החיים, הוא המשפחה. בשבילנו העובדים, הנמל הוא הבית. בשבילנו הוועדים, ההסתדרות היא הבית. אני נמצא וישאר שם עם ההסתדרות הכללית החדשה, חד משמעית. אני מאמין בהם, אני יודע בהם, אני מאמין ביושב ראש ההסתדרות, אבי ניסנקורן. כל עובדי הנמל חייבים להיות מאוחדים ולתת את הרוח הגבית להסתדרות הכללית החדשה. זה הזמן הקריטי לעבוד, להשיג תשתיות, להשיג את הכוח לדור ב'. אין לנו זמן. נמל הדרום מקבל 400 מטר מזרחיים באמצע 2018, ואנחנו חייבים להגיע להסכם כמה שיותר מהר. אני מאמין שיחד עם אבי ניסנקורן בהסתדרות החדשה, אנחנו נוביל להסכם הכי טוב שהיה במשק, ואנחנו נפתיע את כל אלה שרצו להפתיע אותנו.